להגיד לכולם לא להפריע ללימוד תורה. אלא אם כן לימוד תורה. כן. הוא מייד. הוא לא צריך כבר. הוא כבר מסודר. פרק י"ח פסוק כ"ג. כ"ג: ויגש אברהם ויאמר, האף תתפה צדיק עם רשע? נזכור שבשבוע שעבר סיימנו בפסוק ואברהם עודנו עומד לפני השם. כלומר, השם דיבר עם אברהם וגילה לו שכוונתו להרחיב את סדום ועמורה. ואברהם עודנו עומד לפני השם. מה כתוב עכשיו? ויגש אברהם ויאמר, האף תתפה צדיק עם רשע? ככה אברהם אומר לקדוש ברוך הוא. רשי, תתפה להרוג, נספו באסון, נספו בשואה. רשי, ויגש אברהם, מצינו הגשה למלחמה. ויגש יואב, והגשה לפיוס. ויגש אליו יהודה, והגשה לתפילה. ויגש אליהו הנביא, ולכל אלה ניגש אברהם לדבר קשות ולפיוס ולתפילה. טוב, אז זה רש"י קצת מעניין, מאוחד קצת. מה רש"י רצה להסביר? זה לא קשור, תיגש. רק רגע, לפני שאתה אומר שזה לא קשור, בוא נראה אם זה קשור. אחר כך נראה אם שזה לא קשור. לא קשור, רש"י אומר דבר לא קשור. אם זה לא היה מצחיק, זה היה עצוב. מה רש"י רצה להסביר? המילה ויגש. יופי, טוב מאוד, טוב מאוד. שאלה, למה רש"י רוצה להסביר את המילה ויגש? זה כתוב שהוא עודנו עומד לפני השם. יפה, כל הכבוד אליעזר. כי בפסוק הקודם כתוב שאברהם עומד לפני השם. ככה כתוב בסוף הפסוק הקודם, ואברהם עודנו עומד לפני השם. אז אומר אליעזר, אז אם אברהם עומד לפני השם, למה צריך שיהיה ויגש? לאן הוא ניגש? לעמוד ויגש זה לא חודם. מי מסביר את זה? רש"י. אתה לא יודע. מי מסביר את זה? רש"י. רש"י. יפה מאוד. זאת אומרת, רק רגע, בוא נעשה סדר. קודם כל, לפני שנתחיל, מה רש"י מסביר? דבר ראשון, למה רש"י בכלל רוצה להסביר? לכאורה, פשוט. ניגשתי אליו ואמרתי לו שלום. מה הבעיה? אם אני אמרתי, ניגשתי לידידיה ואמרתי לו שלום, אני צריך להסביר את המילה ויגש? לא, הלכתי אליו ואמרתי לו שלום, אני לא צריך להסביר את המילה הזאת. במיוחד שרש"י הולך להסביר את המילה ויגש לפי הפשט או לא לפי הפשט? לא לפי הפשט. יפה מאוד. אז אם רש"י לא הולך להסביר את המילה ויגש לא לפי הפשט, סימן שיש משהו מאוד מיוחד במילה הזאת, ואני לא מבין למה. ועכשיו אליעזר הסביר לנו למה. כי המילה הזאת היא מיותרת. אם אברהם עומד לפני השם, לאן הוא כבר יכול לגשת? אין לו לאן לגשת. לכן רש"י גם לא מסביר את זה לפי הפשט.
כי הפשט של ויגש זה ללכת למי שהוא. אבל במקרה הזה אברהם לא צריך ללכת לאף מקום. למה הוא לא צריך ללכת לפני המקום? כי הוא שם, הוא לפני השם. אז לאן הוא ילך? לכן רש"י לא יכול להישאר בפשט של המילה. המילה הזאת היא מיותרת, יש לך פה מקום, המילה הזאת היא מיותרת והיא לא יכולה להיות לפי הפשט. יופי, כמה פירושים רש"י מביא למילה ויגש? שלושה, לא פחות מזה. הוא מביא שלושה פירושים על המילה ויגש. פירושים לפי הפשט או לפי הדרש? לפי הדרש. יפה מאוד. עכשיו אנחנו מתחילים להבין מה רש"י רוצה מאיתנו. עד עכשיו לא הבנו בכלל מה רש"י רוצה, עכשיו אנחנו יודעים מה רש"י רוצה. הוא אומר, תדע לך שהמילה ויגש פה צריכים לדרוש אותה, ויש לי שלושה מקורות שמאפשרים דרשות. המקור הראשון כתוב ביחס ליואב, שהוא יצא למלחמה בזמן דוד. המקור השני הוא כתוב, זה בתחילת פרשת ויגש. יש פרשה כזאת רבותיי, פרשת ויגש. יש פרשה שקוראים לה ויגש. מה זה? מה מספרים שמה? איך יהודה ניגש אל יוסף, המפגש בין יהודה ויוסף, שהרי יוסף עושה הרבה צרות לאחים שלו, אז יהודה אומר לו, יאללה, עד כאן. אבל זה איום, זה גם מלחמה. עד כאן. זה לא רק איום, זה גם מלחמה. אוקיי, נדבר על זה. והדבר השלישי, הפעם השלישית זה מופיע ביחס לאליהו והגשה לתפילה. בוא נראה מה הרב אומר בביאור. פיוס? לפייס מישהו? סליחה, אם פגעתי בך. למה זה בסדר של התנ"ך? כאילו שקודם כל ויגש יהודה ואז שמוע ואז... דבר מעניין, נכון, דבר מעניין שואל אליהו. שואל אליהו, למה רש"י שמביא אסמכתא מהמקורות שבתנ"ך, הוא לא מביא אותם לפי הסדר? לפי הסדר מה היה צריך להיות דבר ראשון? ויגש יהודה, אחר כך היה צריך להיות יואב, ואחר כך היה צריך להיות אליהו. הוא שינה את הסדר, זו שאלה מעניינת. אבל זה כוונה של אברהם, אולי זה כוונה, הוא קודם כל חשב על זה וזה וזה. כן, יפה, אז כנראה שבאמת זה לא הסדר שבתנ"ך, אלא זה הסדר של אברהם. יפה מאוד. זה הסדר שבה אברהם פעל. זה דבר מאוד מעניין איך אברהם פועל. כדאי ללמוד משהו מזה אולי, נכון? צודק? יפה מאוד. ויגש אברהם, הביטוי ויגש אברהם נראה כמיותר, שהרי כבר נאמר בסמוך, הכוונה בפסוק הקודם, ואברהם עודנו עומד לפני השם. ומה עניין הגשה זו? באמת, מה זה עושה פה? מסביר רש"י כי הביטוי ויגש מתאר הכנה מיוחדת. כלומר, בתנ"ך שאומרים ויגש, זה לא סתם הלך אל, אלא הכין את עצמו לגשת. יציאה משגרה, הערכות חדשה. אין כאן התקרבות פיזית כמובן. א', בגלל שאברהם עומד לפני השם, דבר שני, בגלל שכלפי השם הוא שייך. אלא יציאה מן המצב הרגיל, הקבוע, ומעבר למצב חדש. כל בריאה בעולמו של הקדוש ברוך הוא צריכה לקבל בהכנעה את גזרותיו, ככה למדו באורחות צדיקים. אך בשעה זו אברהם יוצא ממצב ההכנעה, ממצב הכנעה הזה, וניגש למצב חדש. אדם המתחנן לקדוש ברוך הוא מפציר בו שישנה את רוע הגזרה. אומר פה לאברהם אבינו יש תפקיד מאוד קשה, יש לו בכלל תפקיד קל, יש לו תפקיד מאוד קשה. בלמה זה יש לו תפקיד מאוד קשה? כי הוא רוצה לשנות גזרה, והגזרה היא מוצדקת, היא לגיטימית.
אברהם מנסה לשנות את דעתו של הקדוש ברוך הוא בשלושה דרכים. דיבור קשה, זה כמו מלחמה. פיוס זה תפילה. מה זה קשה? זה דיבור, או יפה, אתה שואל טוב. אתה שואל טוב. מה זה דיבור קשה כלפי הקדוש ברוך הוא? מה צריך להיות? אברהם דורש מהקדוש ברוך הוא לרחם על סדום, וזועק בשם הצדק והמוסר, האף תספה צדיק עם רשע. עם רשע? כלומר, אברהם לא אומר דברים קלים. זה כאילו יש פה, נכון? יש פה, מה הולך פה? אתה, הקדוש ברוך הוא אומרים עליך צדיק וישר הוא. זה נקרא צדק? שהצדיקים ימותו עם הרשעים? זה לא, מה קורה פה? זה לפעמים בבית משפט אתה לא יכול רק להיות נחמד, ואלא אתה לפעמים צריך להגיד אבא שלי זיכרונו לברכה סיפר לי שכשהוא היה ילד פעם לקחו אותו לבית משפט, כנראה זה עשה עליו המון רושם. באמת זה לא מקום רגיל, לקחו אותו לבית משפט. הוא סיפר לי המון פעמים אותו סיפור, אז אני זוכר אותו. סיפר לי שפעם כשהוא הלך לבית משפט היה שם דיון, והיה דיון סוער והעורך דין זה. בקיצור, פתאום העורך דין ביקש הפסקה בדיון. אוקיי, הוא חוזר ופתאום רואים אותו הוציא מן התיק נר לגבחורים. לא, העורך דין מחפש את האמת, כן. הוא הדליק נר, ואז השופט מסתכל עליו, אומר לו, מה אתה עושה? אז הוא אומר לו, אני בבית משפט הזה מחפש את האמת. מחפש אמת בנרות. אני מחפש את האמת בנרות. אז זה, אתה יודע, זה עשר רושם, כולם היו אמורים. לפעמים, אדם רוצה. הנה, עורכי דינים מיד רושמים. שיטות עבודה. כולם היו עמומים. אז אומר, מה בעצם הוא בליטון? אומר, אני מצטער, אבל פה כל הכבוד אדוני השופט, אבל אתה לא פועל לפי האמת. זאת אומרת, אני לא יודע אם הוא צדק או לא צדק, אבל להגיד שזה עשה רושם, זה עשה רושם, כי אנשים היו עמומים. הרב יודע שהוא לא צדק, אחרת הוא לא בלב את מבט עם נר מוכן. היו לו כבר הכלים, היו כלי עבודה, היו כלי עבודה. אז זה, מה בעצם אברהם אבינו עושה פה? הוא יודע... זה to be or not to be, לא? זה לא שהקדוש ברוך הוא אמר לו אני הולך להקים את סדום, אז הוא צריך להתערב בכל כוחו. מה נותן לאברהם אבינו את הזכות לעשות את זה? השם. השם? איך השם נתן לו את הזכות לעשות את זה? שמה? שהוא סיפר לו. בשביל מה אתה צריך את האישור שלי? הקדוש ברוך הוא צריך את האישור של אברהם אבינו? אז אברהם אבינו הבין שבעצם הקדוש ברוך הוא מצפה ממנו לתת פלדויה, זאת אומרת להגיד את ה... אז הוא אומר, אני בא, אני עורך דין, אני לא עושה חשבון. דיבור קשה, אברהם דורש מהקדוש ברוך הוא לרחם הסדום, וזועק בשם הצדק והמוסר, האף תספה צדיק עם רשע, השופט כל הארץ לא יעשה משפט. מי ששומע את זה מזדעזע. אני רוצה להגיד לכם, אם אני הייתי שומע, הייתי שם ליד אברהם אבינו שומע את המשפטים האלה, הייתי מזועזע עד עומק הנפש. איך אתה מדבר? ריבונו של עולם, זה ויגש, זה ויגש, הכוונה זה נשון ראשון שהוא ניגש, הוא לא, זה אגב מראה לנו מה זה גבורה של צדיק. צדיק מסתכן, אגב הקדוש ברוך הוא יגיד לו, אפה, לא מדברים ככה. ואם הקדוש ברוך הוא אומר לך דבר כזה, זה אומר שאתה במצב לא טוב. אבל צדיק הוא גיבור, הוא לפעמים בא ואומר, אני בעד האמת נותן גם את הנפש שלי.
מצאנו את זה. צדיקים גיבורים. ולא... אי אפשר להיות חלש. נכון, גם משה רבנו, אתה צודק. מכנינה מספריך. מה תגיד לי, אתה תגיד לי מה לעשות? אם אתה לא סולח לעם ישראל, מכנינה מספריך. זאת אומרת, צדיקים הם גיבורים. כן. הרב, שאלה אקטואלית. האם הקדוש ברוך הוא מצפה מאיתנו שאנחנו גם נתקוף אותו מדי פעם? כי אני אוהב את הגישה הזאת בדרך כלל, לדרוש, להגיד לו אותך, בלכאות אולי, אבל אפילו בלי לכאות, אתה חייב לי. לא, זה מאוד מסוכן, כתוב בגמרא. מי שאומר דבר כזה, מי שאומר דבר כזה לקדוש ברוך הוא, הוא מכניס את עצמו לסכנה גדולה מאוד. אני לא אומר לו, אתה חייב לי כסף, אני אומר לו, אתה חייב להוציא את זה. זה קוראים לזה עיון תפילה. הגמרא אומרת ששלושה דברים מסכנים חייו של האדם. אחד מהם זה נקרא עיון תפילה. עיון? עיון. עיין. עיון, מלשון מעיין, הכוונה, אני מעיין בתפילה, אני מתפלל ואני אומר לריבונו של עולם, אני מצפה שתמלא את בקשתי. אז אומרים בשמיים, אתה אומר שמגיע לך, אתה היה... אתה נפטר את התיק שלו קודם. אתה יודע מה, מגיע לך זה, אבל מגיע לך גם משהו אחר. קח את זה בחשבון. לא, זה מסוכן מאוד, לא זה הכוונה. אתה שואל שאלה קשה. אם אתה מרגיש שאתה במדרגה של אברהם אבינו ומשה רבנו ואתה פועל לא לטובת עצמך, אגב, כי אתה ההפך, בשני המקרים האלה זה הפוך. האינטרס של אברהם אבינו זה שיהיה סדום בעולם או לא יהיה סדום בעולם? אתה מבין? על מה אברהם אבינו מסתכל? על מה אברהם אבינו הולך לדבר קשות עם... אני אגיד לך את האמת, אני? אם הקדוש ברוך הוא היה בא להוגיד לי שהוא הולך להחריב את סדום ועמורה, אני עושה סעודת הודיה. אני קטן. אני אומר, אני עושה סעודת הודיה. אני לא הייתי במקום הזה של אברהם אבינו שהולך עכשיו להגיד, ריבונו של עולם, אני אעשה הכל כדי להציל אותם. מה אתה הולך להציל אותם? זה האינטרס שלך, אברהם אבינו. אתה איש חסד. מכניס סוחרים כל היום. מולך יושבת עיר, כולה רע, כולה רשע, כולה לא מכניסים מוחים, מושחתים, מקולקלים במידות שלהם, עוברים על כל הדברים הכי נוראים שיש בעולם. מה, זה, אז מה, אני אהיה אינטרס שלי? שלא יהיה. אבל יש לו את בפנים. אולי. זה קרוב משפחה שלו, זה מה... לא רציתי לומר בשר שלו, אבל לא קרוב. תטיל אותו, מה בעיה? לא, תטיל אותו. תטיל אותו. אתה חושב שבתפילה הזאת אברהם אבינו מתכוון רק על לוט? לא. מתכוון על כולם. לא חושב. אני רואה מכך כאן, החולה כל הסיפור הזה, אולי אברהם אבינו יאמר לקדוש ברוך הוא, תן לי לטפל בזה. אני, שקחתי אותך הראשון, ברור רופא חולים, ברוך הבא. יש מקום פה, אתה אומר, אני שומע מה שאתה אומר אליהו, זה יפה מה שאתה אומר. זה יפה. כן, הוא רואה אברהם כמציל את העולם. אז זאת אומרת שאברהם אבינו הבין את הכוונה של הקדוש ברוך הוא, אז דיברנו על זה. אני קראתי לך אברהם, אב המון גויים, כלומר לוקח אחריות על כל העולם. אומר אברהם אבינו, אוקיי, אני לוקח אחריות. אני לוקח אחריות. נכון, 100%, יפה. אני רואה קצת שונה את הדברים. אוקיי. אני רואה שאברהם אבינו הוא צדיק. המילה של צדיק, זאת אומרת שהוא מצדיק כביכול את בריאתו שיצא מהקדוש ברוך הוא. זאת אומרת שכאן אברהם אבינו, אחרי שיקרה מה שיקרה בסדום ועמורה, הוא צריך להסביר לעולם כולו למה האל שלך, אתה אברהם אבינו, עשה את הדבר כזה. אז בגלל זה, מה שהוא אומר כאן, זה לא שהקדוש ברוך הוא לא יעשה משפט צדק, כי זה לא בחשבון בכלל שהקדוש ברוך הוא לא יעשה משפט צדק, אלא איך העולם יפרש את המעשה שיעשה הקדוש ברוך הוא, כי הם יחשבו שסך הכל, אז אי אפשר בתוך עיר שלם שלא נמצא גם צדיקים.
אני לא בטוח שאפילו אם אנחנו רוצים שהאויבים שלנו ימותו, אפילו אם אנחנו רוצים את זה, שגם קטנים וכל מיני אנשים כביכול חפים מפשע שעוד לא הגיעו לדבר האלה, אנחנו לא נעשה בזה את הדברייה. לא, לא. אם לא, כשהאויבים כן, ימותו. אבל כולם ככלל, אתה צודק, אתה צודק. לכן, אם אברהם אבינו אומר, הוא בא ואומר, הוא אומר שמה בטוח יש ילדים, בטוח יש זקנים, אולי יש נשים שהן צדיקים. אז איך יבואו אליי ויתענו את הטענה מאוד חכמה וקשה, איך אתה יכול להגיד ששם אין צדיקים ורשעים וכולם באותו אוטומיה? מה אני אומר להם? אז מה שאני עושה אברהם זה לא לתת סדום ועמורה, אלא לקדש שם השם ולמנוע חילול השם בזמן שיהיה מעשה שלא יפורש כראוי מבחינת עולמות עולם. אתה אומר מאוד יפה. זאת אומרת, אברהם אבינו פה עורך דין של הקדוש ברוך הוא דווקא. עורך דין של הקדוש ברוך הוא. אומר, אני עושה לך את הבירור. אתה יודע, זה כמו שלפני אתה הולך למשפט, יושבים ועושים סימולציה. אז אומר, הוא יגיד ככה, אני אגיד ככה, הוא יגיד ככה, אני אגיד ככה, הוא יגיד ככה, אני אגיד ככה. אז הקדוש ברוך הוא, אני מייצג אותך בעולם, אז אני רוצה לבדוק אם אני הבנתי נכון, ואם אתה בדקת את כל המצב. טוב, מצוין. הפסוק הקודם, בספר שלו, כתוב שאברהם עודנו עומד לפני השם. אני זוכר שלפני שבוע, אני הרגשתי שהדברים האלה יכולים להיפרש, להיות מפורשים, בהשוואה עם נוח. כי יש מהלך מאוד אגרסיבי, מאוד קטלני, שיוצא לדרך, ואברהם עודנו עומד לפני השם, אומר, טוב הבא, אני לפחות, אני התלמיד הטוב, אני נשאר בידך. והיגש הזה, הוא בא כדי לחלוק עם המסורת של נוח. כן, לחלק. אל תחשבו לא להמשיך. לא, אל תחשבו שאני אמשיך לעמוד ככה, אני אחכה שאני אעשו את שלהם, כמו ש... אני לא יודע אם זה כתחו גנוח, מה שאני אומר, אבל כמו שעשה נוח. ככה אומר הזוהר הקדוש. הזוהר הקדוש אומר שזה הבדל בין נוח לבין אברהם. נוח שמע על המבול, מה לעשות? לא, אין זה מה לעשות, אין, מה לעשות עם הבול. ואברהם אבינו מיד התערב. זה המבטא. אם מקבלים את זה כאילו, אוקיי, אברהם יודע, בגלל המצב של נוח, והוא רוצה להצדיק את זה, אז זה לא בא בעצמו, זה לא אמיתי, זה לוקח את כל ההגשה הזאת וכל התפילה. לא, לאמת אברהם אבינו ייגש. לא, ברור שהוא עשה את זה, אבל אם עושים את זה כאילו שהוא עורך דין של הקדוש ברוך הוא כאילו ועושה את זה כדי שלא יגידו... זה לא סותר, זה לא סותר. כשאני מעמיד את הדברים בנקודת האמת עם הקדוש ברוך הוא, אתה עושה שני דברים בבת אחת. דבר ראשון, מילית את התפקיד, ואם באמת הטענה שלך צודקת, אז היא תעשה רושם והקדוש ברוך הוא יקבל את הטענה. הדבר השני, אתה גם אתה מוסיף אמונה בעולם. זה מה שמשה בא להסביר. התפקיד של הצדיק זה להוסיף אמונה בעולם. זה כמו שעכשיו אנחנו כבר שנים אומרים, תדעו לכם, יש פה אויבים מאוד מסוכנים. האויבים האלה, אם לא תעשו מה שצריך, אז אנחנו נצטרך לעשות. וכמה אתה... לא, כי אתה צריך לברר את נקודת האמת בעולם. אולי, אז אומרים לך, לא, אולי יש פתרונות אחרים, אולי יש לך ככה, אולי אפשר למנוע מהם סוכר, אולי... תבדקו. זאת אומרת, זה בדברים שהם מאוד כבדים, כבדי משקל. צריך להצדיק את הדבר. אתה לא יכול להגיד, אני עושה... לפעמים אתה טועה. לפעמים הבירור הזה זה מה שעושה את הכוח גם לפעול. אני רוצה להגיד לך שאחרי שאברהם אבינו יגמור את המסע ומתן עם הקדוש ברוך הוא, אין לאף אחד כבר מה להגיד, כי יתברר סופית שבאמת סדום ועמורה חייבים. אבל מה שמפריע לי,
הפנייה שלו לקודש ברוך הוא לזה חייב לעבור מבפנים ומחויבות מוחלטת לאמת ולא שום דבר אחר. נכון. מה יכתוב, מה יהיה... נכון. זה חייב לעבור מהמקום הנכון. זה לכן זה קשה. זה מה שדן שאל קודם. האם גם אנחנו יכולים לנהוג ככה? זה לא כל כך פשוט, כי זה מאוד קשה לעמוד על הנקודה הזאת. זה צריך להיות, קודם כל צריך לעמוד במסירות נפש, ודבר שני, אתה צריך לחפש נקודת האמת. עכשיו, רק רגע, לפני זה, לפני שנמשיך בדיון, אז אברהם אבינו אבל לא עושה רק את זה, פיוס. אברהם משתמש במילות כבוד המבטאות נימה של פיוס. שופט כל הארץ, אייחר לשם ואדברה, וכן ביטוי השפלה שלו כלפי הבורא ואנוכי עפר ואפר. זאת אומרת, אברהם אבינו הוא לא רק בא לדבר עם הקדוש ברוך הוא כאילו, אלא גם צריך לנהוג נכון. הבעיה זה תמיד לשלב את הדברים, כי לפעמים אתה צריך להגיד דברים מאוד קשים, אבל אתה צריך להגיד אותם בצורה כזאת שאתה לא פוגע. אז לפעמים אתה לא אומר מה שצריך להגיד ואתה נחמד עם כולם, זה גם לא טוב. אבל לפעמים אתה אומר מה צריך להגיד אבל אתה לא אומר את זה בצורה מכובדת, לכן זה לא מתקבל. צריך, זה חוכמה גדולה להגיד את הדברים לפעמים הכי קשים בצורה הכי מתאימה, ראויה, מכובדת, מכבדת. באיזה צורה הוא התחיל להחליט הרב? מה? באיזה צורה הוא החליט? הוא התחיל? לפי זה אגב השאלה ששאלו, כי כתוב זאת השאלה ששאלו. אז מה צריך? אז מאברהם אבינו מה אנחנו לומדים? כי כשאתה ניגש לבן אדם בשר ודם והיגש אליו יהודה, הוא האומנם כתוב ברש"י שם כי כמוך כפרעה, נכון? אז הוא פנה אליו קודם כל פיוס? בפיוס ובכבוד. אבל הוא הכין את ה... היה לו, הוא היה חמוש גם כן, והוא הגיע למצב. ועכשיו אתה רואה שכשאתה פונה לקדוש, כשצדיק פונה לקדוש ברוך הוא, הוא מתחיל לתקוף. רק רגע, דקה. אני משווה עם יהודה, אבל זה מה שאני... אני הבנתי. אבל סך הכל בתורה כתובה רק מילה אחת, ויגש. זאת אומרת, היא כוללת את הכל. בסופו של דבר, דיבור נכון זה דיבור שאתה אומר דיבור אחד, ובדיבור הזה אתה כולל את הכל. אתה גם אומר נימה, אני מתכוון לעמוד על האמת. יש גם נימה של פיוס וגם נימה של תפילה. התפילה, הדברים כולם, גם הדברים הקשים, נאמרים בלשון תחינה, ויעידו הביטויים, הנה נע, או אל תי לדבר, אולי. הפסוקים אותם, זאת אומרת, הסוד שפה זה שבמילה אחת ראשי כבר רואה שלושה דברים. זאת אומרת, שאברהם אבינו פנה להקדוש ברוך הוא, הוא לא חילק. אתה, מה שאתה שואל זה שאלה גדולה, כי לפעמים אדם אומר שלושה דברים. שמע, אתה לא מדי כמו שצריך. לא התכוונתי לפגוע בך. כן. אז מה עשית? תוך כדי. אז מה עשית? זה מה שעשית? לא, אני מבקש ממך, אני מתחנן. זה לא מזמן, ראיתי שני אנשים, שני נהגים רבים. בסדר? שני נהגים רבים. אחד נהג לא נכון, והשני, והנהג האחר מאוד כעס. אחר כך הם נפגשו, אז אחד ניסה לפייס את השני, הוא לא הצליח. הוא אומר, מה אתה עכשיו לבקש ממני סליחה? זאת אומרת, חוכמה יותר גדולה זה לא גם, אלא בדבר אחד הכל נמצא. זה חוכמה עצומה שאדם מדבר בצורה כזאת ש... האדם השני מרגיש שיש פה דברי אמת, אבל הוא אומר את זה בצורה כזאת שאני בכלל לא התכוון, אני לא מתכוון עכשיו לפגוע בך ולהעקות בך, אני מתכוון להגיד לך את האמת. האמת צריכה להיאמר, אבל היא יכולה להיאמר
זה חוכמה, חוכמת הדיבור. יש כאן סדר, כאן קודם כל מלחמה. נכון. זו שאלה. נכון. בגלל למה הסדר הזה? בגלל שאברהם אבינו לא בא להתפלל. הוא בא קודם כל להתחיל מנקודת האמת. ונקודת האמת היא מעין עמידה על דבר קשה. זה לא, זה מילה אחת, אבל בדברים יש קודם כל עמידה על מידת האמת. אתה לא, אברהם אבינו לא בא להגיד את זה ברוך הוא. תשמע, סדום ועמורה חייבים, הם חייבים מיתה. אבל אני מבקש ממך לנהוג במידת הרחמים, לפנים משורת הדין. זה נכון שמגיע להם שתהרוס אותם, אבל ריבונו של עולם, הרי אתה אל רחום וחנון, ערך אפיים ורב חסד ואמת, לכן למרות שהם חייבים תרחם עליהם. לא, זה לא מה שאברהם אבינו עושה. אברהם אבינו בא קודם כל מנקודת האמת, לכן זה נקרא דיבור קשה, כי אתה מתחיל בנקודת האמת. אתה לא מתחיל ב... יש מקרים שזה לא ככה, יש מקרים שאתה אומר נכון, זה הדין, אבל הקדוש ברוך הוא תנהג איתנו לפני משורת הדין במידת הרחמים. זה מה שהוא אומר. אז רק רגע, קודם כל צריך לראות את המקור. הפסוקים אותם מבירשים מוכיחים כי למילה ויגש משמעויות שונות. א', ויגש יואב והעם אשר הרימו למלחמה והרם הגש למלחמה. ב', ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני. הגשה לפיוס, יהודה ניגש למשנה למלך מצרים, הלא הוא יוסף, ומנסה לפייז את דעתו ולדבר על ליבו. דיבורו מתאפיין בענווה רבה ובלשון כבוד. אבל כבוד הרב, זה לא מה שרשי באותו מקום מפרש, כמוך כפרעה, אני עורר אותך. הנה אומר ככה, ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני, כי כמוך כפרעה, אדוני שאל את עבדיו. אתה אומר שרשי שמה, כשהוא אומר כי כמוך כפרעה, הוא מתכוון לדברים קשים, אבל זה לא הפשט. כי כמוך כפרעה זה לא אפשר. כמוך כפרעה זה אומר אתה משנה למלך, אבל ידוע שכל מה שעושים פה זה לפי החלטתך, לכן אנחנו נמצאים בידיך. כי כמוך כפרעה, כוחך גדול ככוחו של פרעה, אנחנו בידיך. אז בבקשה, בבקשה, לקחת את שמעון, עכשיו אתה לוקח את בנימין, אנחנו בידיך, אתה יכול לעשות בנו. עכשיו הוא מאשים אותם שהם כולם זה. נכון שיש דרש כי יהודה, ואני רוצה לומר שיכול להיות אגב בזכות השאלה שלך עכשיו בא לי רעיון לומר שאם רש"י כאן מסביר את המילה ויגש בשלושה פירושים והוא מביא לנו כל פעם ממקום אחר את ההוכחה שאפשר להבין את המילה ויגש כך או כך או כך, אולי לסיכומו של דבר צריך להגיד שכל פעם שאתה תמצא את המילה ויגש, האמת שזה כולל את הכל. הבנתם? האמת, וזה בדיוק מה שאליעזר אומר, כי כשיהודה ויגש פה מסביר שרש"י מסביר פה לשון פיוס, אוקיי? אבל שמה יש גם פירוש אחר, כי כמוך כפרעה אתה מתנהג כמו פרעה. אופה, זה נקרא לשון פיוס. אדוני, המילה ויגש מגלה לך פה רש"י שהיא תמיד כוללת שלושת הממדים, גם זה וגם זה וגם זה. השאלה מה עיקר באותו קונטקסט, אבל האמת זה כולל את הדברים. מה שלא מובן זה מלחמה פה. למה? איך יכול להיות? יפה, תומר, אתה שואל מצוין. בוא תראה מה אומר בהמשך. ויגש אליהו הנביא ויאמר השם אלוקי אברהם יצחק וישראל, ענני השם ענני. איפה זה? בכרמל. הגשה לתפילה, אליהו הנביא מתחנן לפני הקדוש ברוך הוא בהר הכרמל שישמע תפילתו ויוכיח לכל העם כי הוא האלוהים. עכשיו בוא תראו מה שהוא בדיוק אומר על מה ששאלתם. ויגש אברהם, קשה לומר כי אברהם ניגש למלחמה כלפי הקדוש ברוך הוא. הנה מה שאמרת ידידיה,
וכן כאשר לומר שניסה לשכנעו על ידי פיוס והתחנפות כפי שמדברים לשליט שהרי כלפי הקדוש ברוך הוא דברים, דברים אלה אינם שייכים והם לא לאדם לפני הקדוש ברוך הוא אלא דבר תפילה ותחנונים. אם כן, מהי כוונת הדברים שאברהם ניגש לשלושה דברים? זה באמת לא כל כך פשוט. מה אברהם אבינו חושב לעשות? אמנם כבר התגשנו בדברי הביאור כי כל דברים של אברהם אבינו נאמרו בלשון תפילה ותחנונים. זאת אומרת, גם כשהוא משתמש בלשון קשה, זה בתחילה ותחנונים. אלא שנקט בדבריו תחנונים בשם המוסר והצדק. זאת אומרת, זה תחינה ותחנונים, אבל זה לעמוד על נקודת האמת. וכן נקט דרך פיוס על מנת שיוכל להתחנן. אך עדיין הדברים צריכים ביאור, שהרי לא כמידת בשר ודם מידתה של הקדוש ברוך הוא, ולא שייך לשכנעו בדברים ובטעונים, אלא רק בדרך הנבה ותחנונים. כלומר, זה חוזר למה שקצת אמרתי, שלכאורה השיטה יכולה להיות מאוד שונה, אלא להגיד לקדוש ברוך הוא, אתה צודק, זה נכון, אל אמונה ואין אל, אין אל, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא, זה, אבל עם כל זה ריבונו שלום יש, כאדם יש לנו תפילה, זה לבקש ממך מידת הרחמים, ובכלל איך שייך כלל לנסות ולשנות את דעתו של הקדוש ברוך הוא, שזה עוד שאלה קשה. צריכים אנו לדעת כי ישנן דרכי הנהגה רבות ושונות לקדוש ברוך הוא בעולמו, וכפי שנרמזו למשה בי' ג' מידות של רחמים, שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם לא רק בדרך אחד, נכון? רחום וחנון, ערך אפיים, לא אחרי זה, לעתים הקדוש ברוך הוא מסתיר פניו ונותן רשות למשחית להשחית, ולעתים מגלה פניו ומאיר ומטיב לרעים ולטובים, לעתים רשע וטוב לו, צדיק ורע לו, ולעתים רואים אנו בעינינו איך נפרעו מן הרשעים וצדיק אינו נעזב. אין אנו יודעים כיצד מנהיג הקדוש ברוך הוא את עולמו, ואין לנו מושג מתי תופעל מידה זו או מידה אחרת. אך יסוד חשוב למדו מאברהם אבינו, הצדיקים הגדולים מסוגלים לבקש מן הקדוש ברוך הוא להופיע בעולם בהנהגה גלויה, הנהגה מבחינה בין צדיק לרשע, הנהגה מראה את הצדק לעיני כל. זאת אומרת שתפקיד אברהם אבינו זה קשור למה שאמר משה, זה לא שפה מתעסק בלשנות את דעתו של הקדוש ברוך הוא, לא, זה הרבה יותר עמוק מזה, הרבה יותר עמוק. ריבונו של עולם, אנחנו נמצאים בעולם שהדברים לא ברורים. הדברים לא ברורים. אתה רואה צדיק ורע לו, רשע וטוב לו. אתה רואה רשעים מצליחים, אתה רואה צדיקים סובלים, אתה רואה מצבים מעורפלים, מעורפלים, לא ברור מה קורה פה, למה זה קורה, מי יצליח, אתה לא יודע. אתה בא אברהם אבינו אומר, ריבונו של עולם, תשמע, אני קראתי איתך, אתה קראת איתי ברית ואני קראתי איתך ברית, אנחנו שותפים, אני בעולם כדי לפעול שהדברים בעולם יהיו ברורים. מה שיגרום להאמין בשם בצורה שאין בספקות, זה שבעולם הדברים יהיו ברורים. המצבים שהם לא ברורים הם גורמים לחולשה באמונה. האנשים באים, אנחנו צודקים, מה ההוכחה? אנחנו מצליחים, שזה אחד מן הטענות הגדולות של אנשים שבאים וטוענים שהאמונה שלהם היא צודקת.
אנחנו, האמונה שלנו היא האמונה האחרונה. מאיפה אתם יודעים? אנחנו מצליחים, אנחנו שולטים על העולם. פעם הנצרים, פעם המוסלמים, כל אחד בעבר בתוך שלו טוען שהאמונה שלו היא צודקת. איך? אנחנו שולטים. אם השם לא היה איתנו, לא היינו מצליחים. איך היינו מצליחים? אז בא אברהם אבינו ובעצם פונה אל השם בבקשה. מה זאת אומרת? אם יש צדיקים בסדום ועמורה, אתה דן על פי הרוב, הם חייבים חורבן, הם חייבים כליה, נכון, אבל עדיין משהו לא יהיה ברור בעולם. איך בתוך כל הסיפור הזה נהרגו צדיקים? מה זה עונש קולקטיבי? מה זה עונש קולקטיבי? עונש קולקטיבי זה עונש שכולם רשעים, או שיש רשעים ואין רשעים? על מה באים כשאומרים אי אסור לעשות עונש קולקטיבי? למה מתכוונים? יש חפים מפשע. יש חפים מפשע. אם אין חפים מפשע זה לא נקרא עונש קולקטיבי, זה נקרא עונש לכל מי שמגיע לו עונש. הטענה נגד עונש קולקטיבי זה שאתה, בגלל שרובם חוטים, אתה אומר אני לא יכול עכשיו להתחיל לחפש, ואני לא יכול עכשיו להתחיל להבדיל, אין לנו אפשרות כזאת, אז אני יאללה. אומר אברהם אבינו, רק לריבונו של עולם, זה אתה, זה לא מלחמה. במלחמה בני אדם לא יכולים לעשות חשבון, הבחנה, אין דבר כזה, פצצה נופלת היא נופלת. מה, אני הולך לבדוק עכשיו בכל חדר מי יש? אי אפשר. אבל אתה הקדוש ברוך הוא, האמונה בך תלויה בזה שאנשים ירגישו שההשגחה שלך היא מדויקת. לכן מה הוא אומר לו? מה, אתה תראות צדיק עם רשע? זה מה שהוא מבקש. אברהם אבינו אינו נלחם חלילה כנגד הקדוש ברוך הוא. אברהם ניגש למלחמה עם עצמו. הוא מתגבר, הוא מתעלה עד שמגיע לדרגה בה הוא מרגיש שהוא מסוגל להתחנן ולבקש מן הקדוש ברוך הוא שהופיע בעולמו בבהירות, בלא הסתר פנים ובלא נתינת רשות למשחית, שאינו מבחין בין צדיק ובין רשע. הפיוס שמפייס אברהם אבינו הוא התחינה המבקשת להתחשב בבקשתו של האדם הצדיק ולהופיע כשופט כל הארץ, להיפרע מן הרשעים, לרחם על הצדיקים בכוחם של הצדיקים על ידי שמוסיפים צדקות על צדקותם ומוסיפים אור בעולם, להפוך את ההנהגה הנסתרת להנהגה גלויה. זה מה שאברהם אבינו רוצה. הוא רוצה שזה יוסיף אמונה בריבונו של עולם. לכן אומר ריבונו של עולם, אני שותף. ועובדה שהוא צודק, זה שהקדוש ברוך הוא מוכן לשמוע את כל טענותיו, כל הטענות שלו. כן. העניין שאני רוצה לחזור מה שאמר אליעזר קודם ומה שאמר דן, שאלו גם למה יש הראשי נותן את הסדר לפי מלחמה, פיוס וזה, וגם בתורה זה כתוב ככה. זאת אומרת בהתחלה מדובר על הטענה נגד מה שיפרש כדבר לא טוב, צדיק, מה, תספס צדיק עם רשע, ולאחר כך שופט הארץ זה הפיוס, ואחר כך אולי יש 50, אולי יש 40, אולי 30, זה התפילה. אז כאילו הסדר כביכול. אבל רציתי להגיד הערה, זה שיטה נראה לי של חינוך ילדים, מה שאנחנו לומדים כאן. למה אני רואה את זה? כי כשניגשים לבן אדם, זה לא, זה כאילו, הוא עומד מול הקדוש ברוך הוא, אבל הוא ניגש לעניין של רגשי יותר ורוחני יותר. וכשניגשים לכל בן אדם ולכל דבר, והיגן זאת אומרת ששני דעות שהן סותרות אחד כבר, שונות אחד לשני, אם לא זה הולך בלב אחד. אז זאת אומרת שיש סך הכל מלחמה, זאת אומרת מחלוקת בין דעה של נגיד האבא מול הבן. ואז צריך שיהיה שני דברים. קודם כל שהשינוי יהיה ברור, זה המלחמה, זאת אומרת להביא את המחלוקת, אבל הדבר הזה יתקבל אצל השני רק
על שני תנאים. תנאי אחד, שהשני יודע שזה בא מתוך האהבה. זה העניין, שופט כל הארץ. זאת אומרת, אני לא בא כדי לקשחק עליך, אלא להגיד לך שאתה חשוב לי, אתה שופט כל הארץ. לכן אני, או אתה כפרו, זאת אומרת, אני מעריך אותך. בגלל שאני מעריך אותך, אני בא במחלוקת לך. כי חשוב לי שתבוא איתי מבחינת הדעה. ולאחר מכן, שאי אפשר בלי השני. זאת אומרת, שיתוף פעולה כביכול. ואם אומרים לשני, תשמע, אני נותן לך עצה, אבל אתה מחליט, אני מתפלט, זאת אומרת, אתה מחליט, אז אם יש שני הטעמים האלה, אז יכול להיות שהטענה, זאת אומרת, מלחמה, תהפוך לדבר שהוא חיובי. כי סך הכל זה בא בבסיס טובה. אז כשזה ממול הקדוש ברוך הוא, אפשר להתחיל ישר עם הטעמים המלחמה, זאת אומרת, עם הדעה של מחלוקת. אבל כשמדובר על בני אדם, כמו מול סגן של פרעה, אז קודם כל מתחילים בדבר פיוס, בדבר טוב, אבל אחר כך מגישים את העניין. כי הרושם הראשון, הדבר הראשון שמדברים, זה יתן את מה שהוא מתחיל להיות הרושם. אז הברור! כן, קדיש, אה? זה לא כדאי שאתה אומר.